שלום לכולם, היום נדבר על מיתוג אישי באינטרנט, פרסונל e-brand, ואיך אפשר למתג את השם שלנו בגוגל. אתם בטח יודעים שגם אתכם מחפשים בגוגל. מה זה אומר? שמכניסים את השם המלא, את שם המותג שלכם בעצם, בגוגל, אם זה לפני פגישה עסקית, לפני רעיון עבודה, או אפילו לפני דייט. לכן חשוב מאוד איך שאתם תופיעו באזכורים הראשונים תחת השם שלכם. אם יש לכם במקרה אזכור שלילי, יכול להיות שזה ישפיע לרעה על הערכים והתפיסות של הבן אדם שאתם הולכים לפגוש כלפיכם. ולכן חשוב להגיע לשליטה מסוימת, אפילו לשליטה מוחלטת, תחת אותם אזכורים בעמוד הראשון כשכותבים את השם שלכם. אז בואו נראה איך אפשר להגיע לשליטה בגוגל תחת השם שלכם ונדגים את זה עליי. אני עכשיו נמצא בדפדפן פיירפוקס, שהוא אפשר להתקין עליו תוסף מאוד נחמד שבעצם נותן את הגוגל סג'סטשן, את ההצעות שגוגל נותן לשם לפי נפח חיפוש. אז אם תראו, אתם יכולים לראות פה שכתבתי מאור ורווח, ואז מופיעים כל המאור המפורסמים בעלי נפח חיפוש גבוה ונוכחות אינטרנטית גבוהה. אז כמו שאתם רואים, אני לא מופיע פה, אבל אם אני אכתוב מאור קוף, אני כבר יופיע, ותראו שיש לי פה נוכחות אינטרנטית די גבוהה של 30,800 הצעות, ונתחיל לגלגל אותי. במקום הראשון נמצא הבלוג המקצועי שלי בנושא מיתוג אישי באינטרנט, וזה טוב מאוד מבחינתי, כי זה הפלטפורמה המרכזית שלי באינטרנט, וחשוב לי שכל מי שמחפש אותי, אם זה בקטע אישי או בקטע מקצועי, שיראה את הבלוג שלי, הבלוג המקצועי, כי זה מה שמייצג אותי. שימו לב שהבלוג מקודם על השם שלי, הוא מופיע גם פה וגם פה בטייטל, שזה מאוד מאוד חשוב, וכמובן בהרבה מאוד עמודים ובהרבה מאוד אזכורים מופיע השם שלי, וגוגל מבין שהאתר והעמוד הראשי שלו הם הכי רלוונטיים תחת השם שלי, ולכן הוא שם אותו במקום הראשון. במקום הראשון והשני נמצאים כרטיסים שלי באתרי מאמרים. אני ממליץ לכם, לכל מי שיש תוכן אינטרנטי, להפיץ אותו באתרי מאמרים. האתרים האלה הם מאוד מקודמים, הם עושים אפקט של מומחה, במיוחד אם אתם שמים הרבה מאמרים כמו שאני שמתי. וכמובן יש פה מקום לכתוב פרטי יצירת קשר, שזה גם יכול להביא טראפיק לאתרים העסקיים שלכם. שני אתרי המאמרים המובילים הם רידר וארטיקל, שהם מאוד מקודמים בגוגל, וככל שתוסיפו מאמרים על שמכם, האתר או העמוד של המאמרים יהיה מקודם יותר, וזה טוב מבחינתכם למיתוג מקצועי עסקי. במקום הרביעי נמצא הכרטיס שלי ברשת החברתית פוק. לא הרבה מכירים את הרשת הזאת, אבל היא מאוד מקודמת בגוגל. ברגע שאתם תרשמו את השם המלא שלכם בתוך הרשת הזאת, תוך זמן קצר הוא יופיע בעמוד הראשון של גוגל תחת השם שלכם. במקום החמישי יש עוד אתר מאמרים שנקרא eFind. ממליץ מאוד להירשם, כמובן שהרישום בו הוא חינם, מאפשר לשים פרטי יצירת קשר, להפנות לאתרים הרלוונטיים שלנו, וכמובן לפרסם מאמרים. במקום השישי נמצא הכרטיס שלי ב-Cut for Biz, שהוא אינדקס עסקי, שהוא גם מאוד מקודם בגוגל. הוא מאפשר להכניס את הלינקים לאתרים העסקיים שלכם, ואין פה אפשרות ליצירת מאמרים, אבל יש לכם שליטה על עמוד כזה, וטוב שהוא נמצא גבוה במנוע החיפוש תחת השם שלכם. פה יש עוד, במקום השביעי יש עוד עמוד באתר מאמרים, ואתר מאמרים קצת יותר אקסקלוסיבי, זה אומר שהם בוחנים טוב טוב את המאמרים שנשלחים אליהם, ולא מפרסמים כל דבר. לכן חשוב מאוד שהאתרים יהיו מקצועיים, כתובים ברמה גבוהה, ואז הם ייכנסו. גם פה יש אפשרות להכניס פרטי יצירת קשר, פרטים אישיים, אימייל וכדומה, ואפילו לוגו. במקום השמיני נמצא העמוד שלי בקפה דה מרקר. זה עמוד מאוד פעיל,
הוא נמצא רק במקום השמיני תחת השם שלי, כי בכוונה העברתי אותו לאנגלית, כי העדפתי שהבלוג שלי, המקצועי שלי, יהיה במקום הראשון תחת השם שלי. אבל בדרך כלל אם אתם תכניסו את השם שלכם פה בטייטל, תחת הכינוי ותחת השם המלא בעמוד שלכם בקפה דה מרקר, ואין לכם נוכחות אינטרנטית גבוהה, סביר להניח שהוא יהיה בעמוד הראשון, בגלל שקפה דה מרקר זאת רשת חברתית עסקית מאוד מקודמת בגוגל. כמובן שרצוי מאוד שהכרטיס יהיה פעיל, אחרת גוגל יבין שהוא לא רלוונטי כל כך לשם שלכם ולא ישים אותו במקום גבוה. כמו שאתם רואים, אני משתמש בכרטיס הזה לצרכים מקצועיים בעיקר, צרכים עסקיים. אני ממתג ככה את העסק שלי וכותב מאמרים, ובעצם מקדם על ידי הפלטפורמה הזאת את הבלוג המקצועי ואת האתר התדמיתי שלי שנמצאים מחוץ לקפה דה מרקר. אז חשוב מאוד שגם העמוד הזה יהיה בעמוד הראשון של התוצאות תחת שמי. פה זה בעצם העמוד היחידי שהוא לא נמצא בשליטה שלי, ולכן העבודה שלי תהיה להדחיק אותו מהעמוד הראשון. מדובר בכתבה שפרסמתי עוד מעברי כעיתונאי ספורט. העמוד הזה בערך קיים ברשת 6 שנים, ועדיין הוא נמצא שם בעמוד הראשון, כי גוגל גם נותן ציון רלוונטי גבוה לעמודים ותיקים. אז פה במקרה יש כתבה מזמן השרון על מאמן הפועל כפר סבא לשעבר, לופה קדוש. מי שמעניין אותו יכול לקרוא. במקום העשירי עוד רישום שלי באינדקס, הפעם אקספלייס, שזה מקום לפרילנסרים לפרסם את הפרויקטים שלהם, ואפשר לפרסם גם מאמרים. זה מאוד חשוב, כי ככה אנחנו תופסים עוד נוכחות אינטרנטית ועוד מיתוג תחת השם שלנו.